ערב טוב יפה לכם, מאצטדיון סמי עופר בחיפה. מכבי חיפה במשחק בית שלישי במסגרת האירופית, שני בקונפרנס. היריבה הפעם היא תושבן מאיי פארו. בוקר טוב. תעבור החוצה. עכשיו אין נבדל, עכשיו אין נבדל, עכשיו אין נבדל, עכשיו אין נבדל. ואחד אפס! הפעם דין דוד שומר על הקו, הוא מצליח להיכנס בזמן ושם את הכדור בפנים עם סיום הדקה השישית של המשחק. 1-0 למכבי חיפה. הכדור הזה מיועד לרז מאיר. שרי כעת. כדור פנימה, איזה כדור גדול, איזה כדור גדול, וזה שער! מספר 2 לדין דוד, איזה קור רוח ואיזה שקט הוא עושה את זה. 2-0 מכבי חיפה. זה חור שאסור שיקרה, וזה שער. טל כובש ותושבן חוזרים למשחק. איזה חור בהגנה, וואו. זוכה בסופו של דבר שירי. הנה צילי מביא את הכדור הזה. והנה הזדמנות, ו... יש שם שוער. ועוד ניסיון אחד. והכדור הזה נהדר לקרן בעיטה של חזיזה. זה מצב נחמד, וזה נכנס, והנה ה3-1. אז חזיזה ניסה קודם בביתה קצת חלשה, הפעם הוא כיוון הרבה יותר טוב. הוא מצליח להכניע את גפסון, וחיפה תרד להפסקה ביתרון של שני שערים. קודם כל שער על הבאזר יורן כמו שצריך. שוב אבו פאני עם הכדור. והעבירה על הצילי. בטווח מצוין לביתה ישירה. אבל גם צהוב? יש לו צהוב. לאדום, אדום. הנסן אדום, הנסן עם אדום. אדום. כן, צהוב שני. זוכר את הצהוב שלו במחצית הראשונה כמובן. עומר אצילי, אל הכדור הזה. עובר! לא קורה שם, זהו שער! והנה, 4-1. כובש גרשון. ראשון לכדור, הבלם. ומכבי חיפה כובשת את הרביעי שלה. בינתיים התקפה שנראית כמו כדורגל מבחינת החבר'ה מפארו. שורק ונותן. עונשין 11 מטר, נגיעת יד. הנה גרשון במרכז, שימו לב אליו. כן, הוא נוגע לו ביד צמור, רחוק מהגוף. שם את זה בפנים, ב-4-2. וכך שועקת קדימה. והכדור הזה בפנים! והנה, 5-2. וזהו בן סער. יופי של מהלך ויופי של סיום. הנה שרי, שועט קדימה, כאילו היום רק התחיל. וואו! וואו, איזה גולאסו, הללויה לעומר אצילי. איזה טיל. כל הקבוצה האורחת עומדת, לפי דעתי הם יכולים גם לעמוד ולמחוא כפיים. אפשר? למה לא? כמה הזדמנויות היום, הוא החמיץ אותם, אבל איזה טיל יורה יובל אשכנזי וכובש את השביעי
אף שוער לא יכול לעצור בעיטה כזו. איזה גולאסו! והנה גם מגיע סיום המשחק. מכבי חיפה 7, דור שוון מיפרו 2. תוצאה יפה, ברק בחר לא אוהב את שני השערים שהוא ספג, אבל ההתקפה שלו עושה היום עבודה נהדרת.